שלום לכם. אנחנו היום נעבור את השיעור, שיעור מספר 3, בסדנת מפגש טבע בארץ ישראל, בסדנות שלח. שם השיעור הוא, עוד לא תמו כל פלאייך, והוא מיועד לכיתה ט'. אני מעמידה פה את המשפט היפה הזה, שהשתמשה בו נעמי שמר מתוך משנתו של רבי נחמן מברסלב, שאומר, דע לך שכל עשב ועשב, יש לו שירה מיוחדת בשבילו. המשפט הזה הוא בעצם תמצית כל השיעור הזה, שבא להראות את המגוון היפה שיש לנו של צומח וחי בארץ ישראל, כאשר לכל עשב וכל בעל חיים, אפילו הפשוט ביותר, יש דברים שאנחנו כבני אדם יכולים ללמוד ממנו. יש לו שירה מיוחדת, ניגון מיוחד. מכולם ניתן ללמוד. רק לסבר את האוזן, כל הנושא הזה של תעופה התפתח רק מהבנתם של תנועתם של בעלי חיים. כדי שככה קצת נחדד את נבדוק את הקשב שלנו לקראת השיעור הזה, אני רוצה לספר לכם משהו קטן. פה אני מראה לכם תמונה של היחמור הפרסי. היחמור הפרסי זה בעצם, השם שלו גם היחמור המקראי. בעבר הוא היה בארץ בחמויות רבות, אבל בתחילת המאה ה-20 הוא נכחד לחלוטין. עד שמצאו עדר של יחמורים באיראן, והביאו אותו במבצע נועז והרפתקני לארץ ישראל. הרשות הטבע והגנים, ביחד עם גן החיות התנכי, משקמים את בעל החיים הזה, מביאים אותו לכאן לארץ, ובהדרגה מכניסים אותו, מחזירים אותו חזרה לכאן. בואו נראה כמה דברים על היחמור. כפי שאמרתי לכם, היחמור הפרסי או היחמור המקראי מוזכר בתנ״ך. הנה, אייל הוא צבי ויחמור, ועקו ודישון, ותאו וזמר. מה עוד אנחנו יודעים על היחמור? היחמור הוא אייל, הוא נזכר כפי שאמרתי בתנ״ך, הוא נושא קרניים שנושרות כל שנה וגדלות מחדש. כל זכר יכול להזדווג עם כמה נקבות, לעתים כמובן כמו בהרבה בעלי חיים, הזכרים נלחמים על הנקבות בעונת היחום. ודבר נוסף שאני רוצה שתשימו לב, שהיחמור הוא שייך למשפחת הצמחונים. אני אראה סרטון קצר, הסתכלו עליו טוב טוב, אחר כך אני אשאל עליו כמה שאלות. בבקשה. אוקיי, אז בואו נראה מה אתם זוכרים. האם שמתם לב כמה יחמורים שוחררו בקרמל בסרטון? אם עניתם 4, התשובה נכונה. שאלה נוספת, כמה מתוכם היו זכרים וכמה נקבות? אם עניתם שהיו 3 נקבות וזכר 1, גם צדקתם. ושאלה אחרונה, האם זיהיתם משהו מוזר בקרניים של אחד מהיחמורים? אם שמתם לב שאחת מהקרניים שלו שבורות, אז גם כל הכבוד לכם, כי זה אומר שכנראה באחד מהקרבות על הנקבה, בתקופת היחום, נשברה לו קרן. אז הנה, ראינו בעל חיים אחד שהצלחנו להשיב לארץ. ומה המסר הערכי של השיעור הזה? בכל שיעור יש לנו מסר ערכי בשלח. ואחריותי להכיר את עושרו שעולם הצומח והחי בארץ ישראל. בהתחשב בכך שארץ ישראל כל כך קטנה, מגוון החי והצומח בה הוא עשיר מאוד יחסית. עד היום זוהו כ-47,000 מינים שונים של צומח ובעלי חיים, שהם מהווים 3% מכלל המינים שזוהו בעולם. אכן, לנו יש עכשיו אחריות. גם לשמור על הטבע היפה הזה, בשביל לראות אותו וליהנות ממנו, אבל גם לשמור עליו משום שאנחנו זקוקים לו,
ואנחנו תלויים בו, גם לדור שלנו וגם לדורות הבאים. מה אנחנו נלמד בשיעור היום? היום אנחנו דבר ראשון נכיר את המושג בית גידול, אחר כך נבין את הקשר בין המגוון של החי והצומח בארץ ישראל ובין מגוון בתי הגידול שבה. נחקור שלושה בתי גידול וביחד נבחן איזה בעלי חיים, אילו בעלי חיים ואילו צמחים נמצאים בבית הגידול הזה וכיצד הם מתאימים את עצמם לסביבתם. ואחר כך נחשוב ביחד מה החשיבות של המגוון הביולוגי הזה ואיך אנחנו יכולים לשמור על הרובד הביוטי גם לנו, אך גם לדורות הבאים. אז בואו נזכיר מה דיברנו בשיעורים הקודמים. דיברנו על כך שארץ ישראל היא למעשה מפגש בין שלוש יבשות. ובזה שאנחנו נמצאים בצומת כזו חשוב, אנחנו בעצם יוצרים מפגש בין שלושה סוגי אקלים. אקלים ים תיכוני, אקלים מדברי, שמקורו בחבל האיראן-טורני, ואקלים סהרו-ערבי, שגם הוא סוג של אקלים מדברי. למעשה, מגוון סוגי האקלים האלה מאפשר לצמחים שמקורם לא בארץ ישראל, לחיות כאן בתנאים הדומים לארץ מוצאם. וכך נוצרות לנו מין סביבות בתי גידול שונות, לחות, יבשות, מדבריות, מצוקיות, מים מתוקים, מים מלוכים, אגמים, ביצות ועוד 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 סביבות חיים. לסביבות החיים הללו, בשפה מקצועית, אנחנו קוראים בית גידול. ולנו יש הרבה מזה. מה זה בית גידול? בית גידול זה המקום שבו חיים ומתפתחים צמחים ובעלי חיים. ולכל בית גידול יש מאפיינים שלו. המאפיינים שלו, אנחנו יכולים לנתח אותם מבחינת הגורמים הביוטיים, וכפי שאנחנו יודעים בשלח ביוטי, זה כל מה שקשור לצומח והחי באותה סביבת חיים, ולגורמים האביוטיים. גם רואים את זה יפה בציור הזה כאן. אז מה הם גורמים ביוטיים ומה הם גורמים אביוטיים? הגורמים האביוטיים מקבילים למה שאנחנו קוראים רובד פיזי. לאקלים, למים, לקרקע, לאור, חמצן, מינרלים, כל הדברים שהם לא קשורים בטבע נושם. הגורמים הביוטיים קשורים לרובד הביוטי, צמחים, בעלי חיים, חיידקים ופטריות. הגורמים הללו הם לא רק מאפיינים את בית הגידול, אך הם גם משפיעים אלו על אלו. עכשיו, אחרי שאתם ראיתם את התרשים שלי ואתם יודעים בדיוק מה שייך לרובד הביוטי ומה שייך לרובד הפיזי, או מהו גורם אביוטי ומהו גורם ביוטי, אני אתן לכם, עכשיו תרגיל קטן, אני אתן לכם מגוון רחב של כל מיני מרכיבים שנמצאים בסביבת חיים, ואתם תצטרכו למיין מהו אביוטי ומה ביוטי. בעלי חיים, אוויר, תבליט, סלע, חיידקים, קרקע, מינרלים, פטריות, צמחים, מים, חמצן וקרינה. אני אתן לכם חצי דקה כדי לבדוק את זה, ואנחנו נחזור עם התשובות. אוקיי, אז אני מקווה שהצלחתם לעמוד במשימה, ועכשיו נביא את התשובות, נתן את התשובות, נראה אם צדקתם. אז מה שייך למרכיבים האביוטיים, לרובד הפיזי? אם אמרתם מים, אוויר, קרקע, תבליט, מסלה, חמצן, מינרלים, שזה כל מיני מלחים שנמצאים בקרקע וקרינה, צדקתם. זה שייך לרובד הפיזי. כל המרכיבים הביוטיים
הם בעלי חיים, צמחים, פטריות וחיידקים. עכשיו אני אראה לכם כמה דקות של סרטון. הסרטון הזה יציג מספר בתי גידול לאורך רצועת החוף. אני רוצה שתסתכלו טוב טוב על הסרטון הזה. תבחרו שניים או שלושה בתי גידול שאתם מבחינים בסרטון הזה. תראו מה מאפיין אותם מבחינת התנאים הפיזיים שבהם. תסתכלו אילו בעלי חיים או צמחים נמצאים בכל בית גידול. ואחר כך תבדקו איזו תכונה חשובה צריך שהיא תהיה לאותו בעל חיים או צומח על מנת שיצליח לשרוד בבית הגידול הזה. מוכנים? אני מקרינה. מאה ותשעים קילומטרים של חוף נפרסים בגבולה המערבי של ישראל לאורכו של הים התיכון. 190 קילומטרים של חול זהוב, רכסי קורקר וים כחול. רובנו מכירים את רצועת החוף, אך רק מעטים יודעים מה חבוי מעבר לה, בתוך הים. אלו דרמות מתרחשות ממש מתחת לאפנו, רק מטרים ספורים מהחוף, בחסות המים הכחולים. הדעה הרווחת בציבור היא שהים התיכון מזוהם ואני בחי. אך כל מי שצלל במימיו יודע שפניו שונות לחלוטין ומלאות הפתעות. באזורי הסלעים קיים מגוון ביולוגי עשיר. תמנונים צבעוניים שוחים בזרועות ארוכות אל עבר טרף מזדמן. דיונון לא יהסס להטיז קיטון דיו אחור על אויב אפשרי. דגי דקר גדולים מתרבים לעיני כל מי שיודע היכן ומתי להתבונן. וצבי ים שוחים להם בשלווה במים הפתוחים. מאז פתיחת תעלת סואץ, מהגרים אל הים התיכון מינים צבעוניים ומרתקים הישר מים סוף. 60 מיני דגים וכ-300 חסרי חוליות שונים, שמקורם בים האדום, הפכו לבני בית נפוצים בים התיכון והצטרפו אל תושביו הוותיקים. אם נצא מהמים אל קו החוף, נגלה גם כאן עולם מרתק. בחופי ישראל קיימים בתי גידול ייחודיים ושונים מאוד זה מזה. בית הגידול של סלעי הקורקר הוא עולם רבגוני של פסלי אבן נקיקים ומסתורים. גלי הים פסלו את הסלע הרך ויצרו אין סוף גומחות ופינות חיים קטנות. סרטנים, שושנות ים ודגים נהנים מהבריכות הזהירות ומערות הסלע ומקיימים אורח חיים שנעלם מעיני רבים. נרחיק עוד קצת מקו המים ונטפס אל דיונות החול. כאן קל יותר למצוא את בעלי החיים. בחולות הרקיים בין שורשי הצמחים מוצאים בית זוחלים שונים, מחרסמים ועשרות מיני חרקים המהלכים על החולות ומותירים אחריהם פסי עקבות עדינים שנמחקים ברוח. בעלי חיים אלה מתמחים בהתחפרות מהירה בחול ואינם יכולים לחיות בקרקע יציבה וקשה יותר. בכל בית גידול נמצא את הדיירים האופייניים לו. אזור הקורקר סופג רסס קבוע של מי ים, ומאפשר חיים רק לצמחים מיוחדים שאינם רגישים למלח ולרוחות הזאת. בשטחי החולות נאחזים ידיד החולות, רתמים ולענחת זרעית המותאמים לחיים בחול. צמחים כמו נר הלילה החופי וחבצלת החוף מעדיפים לצמוח במרחק מה מהים ומרסס המים, ופורחים בעוז ורעננות בקרקע הדלה. אז בואו נראה. אם הסתכלתם טוב, ראינו מספר בתי גידול. אנחנו נתמקד בשני בתי גידול עיקריים בים התיכון. בית הגידול של אזור המים הרדודים, והאזור היבש בחוף שאותו נחלק לשניים. אזור שטיפת הגלים, והאזור הבאמת יבש של דיונות החול. אנחנו נתח בית גידול אחד אחרי השני, נבחן איזה בעלי חיים ואיזה צמחים יש לנו באותו בית גידול, ונמשיך אחר כך הלאה. בואו נסתכל על תנאי בית הגידול הטוב. מה תנאי הסביבה במים הרדודים? אז דבר ראשון, גלים מתנפצים על השוניות של האלמוגים, ולכן יש סכנה אמיתית של ניתוק מהסלע לאותו צמח או בעל חיים שנמצא עליו. דבר שני, יש לנו שינויים בגובה המים בשעות הגאות והשפל,
דבר שבעצם יכול ליצור מצב להעמיד את בעלי החיים או הצומח בסכנה של התייבשות כשהם חשופים לשמש. דבר אחרון, כמעט אחרון, סליחה, יש לנו שינויים במליחות של המים. בגלל שחילופי עונות, בקיץ המים יותר מלוחים בגלל התעדות המים. דבר אחרון, אם מזון נצמד לסלע, קשה מאוד לגרד אותו. ואנחנו נזכור את המאפיין הזה. אילו בעלי חיים או צמחים הוזכרו בבית הגידול של המים הרדודים? אז הוזכרו תמנון, דיונון, דגי בקר, צבי ים, והוזכרו גם מינים מהגרים. מינים מהגרים מים סוף, מדוזה, חלילון, דיונון רחף ועוד. כל העניין הזה של מינים מהגרים מאוד מדגיש ביותר מכל דבר אחר את היותה של ארץ ישראל מפגש בין שלוש יבשות. הנה אנחנו רואים שמינים שולים של דגים בעצם מגיעים אלינו מהאוקיינוס ההודי, דרך הים הערבי, דרך ים סוף, הים האדום מה שנקרא, ונכנסים או למפרץ אילת או למפרץ סואץ, וככה הם בעצם חודרים לים התיכון. מינים אחרים מגיעים אלינו גם דרך מיצר גיברלטר. מה שחשוב שאנחנו נדע, שהמינים האלה כשמגיעים לכאן לחופי ארץ ישראל, מגיעים למה שנקרא מדבר ימי. כאן לאורך ישראל, לאורך חופה של ארץ ישראל, המים יותר חמים, יותר מלוחים, ולכן כדי שבעל חיים או צומח יוכל להסתגל לחיות כאן, לאורך קו החוף הישראלי, הוא חייב להצטייד במנגנוני הסתגלות לשם כך. קוראים לזה מדבר ימי. לנו בארץ ישראל יש 17,000 מינים, שהם רבע מכל מה שמצוי בים התיכון, שהם מינים אנדמיים לים התיכון. אלו עוד בעלי חיים נוכל למצוא במים הרדודים? אנחנו נוכל למצוא צדפות, שחיות על פני הסלעים ומשיגות את המזון שלהם באמצעות איבר צינורי קטן שיש להם בגוף שמאפשר להם להכניס מזון וחמצן, וגם חלזונות. יש חלזונות כמובן צמחוניים ויש חלזונות טורפים, אבל לכולם אותו עיקרון. יש להן מין לשונית מיוחדת קטנה שיש עליה שיניים זהירות וקטנות שמאפשרות להם לגרד את האצות מהסלעים. יש לנו גם את שושנת הים האדומה, מה שקרוי העגבנייה. שהיא פורסת זרועות במים ובאמצעותם היא צד היצורים קטנים, ובשעות השפל היא יכולה להתכווץ ולאגור שוב מים בתוך גופה. תנאי בית הגידול היבש, זה מה שהיה לנו עד עכשיו, זה היה במים הרדודים. כשאני מדברת על תנאי בית הגידול של אזור שטיפת הגלים, התנאים הם שונים. בשעות השפל החול חשוף לשמש ולרוח ולכן הצומח נמצא בסכנת התייבשות. דבר נוסף, יש לנו רסס מים, שהוא יכול לצרוב את החי והצומח, ולכן צמחים ובעלי חיים חייבים להערך לשם, לזה. אלו בעלי חיים נפגוש באזור שטיפת הגלים? נפגוש חלזונות, נפגוש צדפות, אבל גם נפגוש את הסרטן, החולון. אותו עליו נלמד אחרי ההפסקה שלכם. אז להתראות אחרי ההפסקה.
זהו, אז חזרנו מההפסקה, ולפני ההפסקה סיפרתי לכם על אילו בעלי חיים אנחנו נפגוש באזור שטף הגלים. דיברנו על צטפות, דיברנו על חלזונות, ואמרתי שאנחנו נרחיב את הדיבור על סרטן החולון, החולות, מה שנקרא החולון. שי שפיר בנה סרטון מקסים על הסרטן, בואו נראה אותו. חולון החוף, או בשמו הקודם סרטן החולות, נפוץ מאוד ברצועת השטיפה בחוף החולי. עיקר מזונו של החולון הם חומרים אורגניים הנפלטים מהים. כל פלט הים שמגיע אל החוף. זה יכול להיות עצות, דגים וצדפות, ולכן אנחנו מכנים אותו סניטר החוף. החולון עוסק בצוותותיו, כל דבר עשוי לשמש למאכל. החולון הוא נו סרטן קצר בטן, השייך למשפחת מאסירי הרגליים. בית הגידול של החוף החולי מציב אתגרים אבולוציוניים שבאים לידי פתרון בהתאמותיו של החולון לבית גידול זה. יובש וחום החול בחוף החולי מהווים סכנה לחולון, ולכן את עיקר שעות היום הוא מבלה במעמקי מחילה עמוקה בצורת האות Y שהוא בונה ומגיעה עד לשכבת המים בחול. החולון מקדיש זמן רב לבניית המחילה ולתחזוקתה. טמפרטורת המחילה נוחה למחיה והלחות ברבה. מחילה מאוכלסת בסרטן מאופיינת בפקק הסוגר את הדלת ומשאיר את המחילה מקוררת ולחה. לסרטן ימים במקורו, הלחות חשובה מאוד לרענון נזימים בין רגליו האחוריות לשם נשימה יעילה. צבע החולון כצבע החול, דבר המקנה לו הסוואה מטורפים בעיקר מלמעלה, בעיקר מטורפים מעופפים. לכן שעות הפעילות שלו מתרכזות עם רדת החשיכה, שהסכנה פחותה. במשך היום, כל תחושת סכנה מריצה אותו למחילה שבנה. לחולון זוג עיניים מורכבות הנישאות על גירולים ארוכים, המאפשרים לחולון במבנם ראייה של 360 מעלות ולמרחק של עד 70 מטר. עיניו של החולון חשובות להישרדותו, ובמידה וחול מכסה אותן, לחולון גפי פה מיוחדים עם מסריקיות המנקות את העיניים מחול. שימו לב איך הוא מבצע זאת. שימו לב שוב למסריקיות המנקות את העין. בשעת ההתחפרות בחול, העיניים נכנסות למגרעות מיוחדות על מנת לא להיפגע. חולון החוף, סרטן בין ים ליבשה. אז מה למדנו על החולון? ראינו כי החולון הוא חי בחולות חוף הים, והוא מסוגל כמובן לחיות גם מחוץ למים, כי הוא זקוק לחמצן המומס במים כדי לנשום. החולון נושם בעזרת זימים שחייבים להיות רטובים כל הזמן. איך הוא משיג מים? על ידי חפירת מחילות עמוקות שמתמלאות במים ובהן הוא מסתתר במשך היום. בלילה הוא יוצא אל החוף ללקט מזון בעזרת הצוותות שלו. הצבע שלו חום בהיר וכך הוא מסתווה היטב והוא מסוגל לנוע לצדדים ובכך להיכנס למחילותיו שהן צרות מאוד. דבר נוסף שלא אמרו אותו בסרטון, אבל מכיוון שהסרטן מסוגל לשהות זמן מאוד מוגבל מחוץ למים, אחרי שהוא מטיל את הביצים, הסרטנים הקטנים נלכדים בבריכות המים שנוצרות בזמן השפל, ואז הם יכולים שמה לשרוד ולהחזיק מעמד עד לתקופת הגאות הבאה שתעזור להם להמשיך לקרקעית הים. גם צמחים אנחנו יכולים למצוא באזור שטיפת הגלים, עליהם דיברו בסרט. ואנחנו יודעים שאחת הבעיות הקשות של לחיות
בצל, באזור שטיפת הגלים, זה להתמודד עם רסס מהים. אז הנה, יש לנו פה שני צמחים, חבצלת החוף ונר הלילה, ונראה כיצד הם מתמודדים עם בעיית רסס הים. אז דבר ראשון, הרבה מהם פשוט גדלים בצורה שרועה על פני הקרקע. דבר שני, הם חלק מהם מכוסים בשערות או שעבה, כמו לדוגמה חבצלת החוף, וככה היא מוגנת מצריבת רסס מהים ומקרינת השמש. בדרך כלל, הצמחים האלו שנמצאים בקו רסס הים פורחים בימי הקיץ, אז הרוחות חלשות יותר ויש פחות רסס מים באוויר. בואו נעבור לבית הגידול השלישי. זוכרים שחילקנו את תנאי בית הגידול היבש לשניים, אזור שטיפת הגלים ואזור החולות. אז בואו נראה מה התנאים לחיים בדיונות החול. דבר ראשון, דיונות החול הם מעין מדבר. ליד הים, מדבר, כי יש המחסור במים. אין מים זמינים על פני הקרקע. החול הוא כזה שהמים מחלחלים דרכו במהירות ומגיעים לשכבת מי התאום. הקרינה על החול, קרינה בחול חזקה מאוד, מכיוון שהמשטח מאוד בהיר, ולכן מאוד קשה ללכת עליו בימים חמים. אתם מכירים את זה מהשהות בחוף הים. דבר נוסף, החול הוא קל והוא אף ברוח, ולכן הוא יכול או לחסות או לעקור את הצמחים שנמצאים בסביבתו. גם בעלי חיים זה קשה להם. אז אוקיי, אלו בעלי חיים אנחנו יכולים לפגוש באזור דיונות החול. אחת ההתמודדויות הקשות שאמרנו היא קרינה חזקה בחול, ביום, ולכן יש סכנה של התייבשות. אז הנה, גרביל החולות לדוגמה, הוא פעיל לילה, וככה הוא מקטין את הסיכוי שלו להתמודד, להתייבש. ביום הוא מסתתר במחילות שהוא חופר לעצמו מבעוד מועד. הוא ניזון מזרעים, הוא מאחסן אותם במחילה, וככה הוא מחזיר נוזלים חסרים. אלו בעלי חיים לפגוש באזור דיונות החול? נוספים, דבר ראשון, אנחנו יכולים למצוא את שנונית החולות, שהיא מתמודדת, היא פעילת יום, ולכן היא צריכה להתמודד עם החול הלוהט. איך היא עושה את זה? דבר ראשון, היא יודעת ללכת מאוד מהר על החול. אצבעות הרגליים שלה משוננות וארוכות, וככה היא פשוט לא שוקעת. גם אנחנו למדנו את המנגנון הזה מהשנונית, וכאשר אנחנו נוסעים לחוף הים, נוסעים לים, על דיונות חול, אנחנו בדרך כלל מוציאים את האוויר מהגלגל, כדי שהאוטו לא ישקע. דבר נוסף, שנונית החולות היא מגביהה את גופה בזמן ריצה, ככה שבטנה לא באה במגע עם החול הלוהט. עוד בעלי חיים, נוכל לפגוש נחש חולות ואחן, שפשוט מתחפרים בקלי קלות בתוך החול. גם צמחים אנחנו נפגוש שם. אחד מהצמחים, אני לא מרחיבה את הדיבור על כולם, הוא רותם, רותם המדבר, שזה מצחיק שהוא נמצא שם, אבל הוא מתאים למקום הזה, שהוא על מנת להתמודד עם הגעת המים לשכבת מי התאום, הוא מייצר לעצמו שורשים מאוד עמוקים שמגיעים לשכבת מי התאום. ובואו ניקח שאלה למחשבה. האם בעלי חיים משפיעים על בית הגידול עצמו? אז הנה כן, תראו, לדוגמה, הדבורה, בעצם זה שהיא אוספת עליה את האבקנים של אותו צמח, היא בעצם משפיעה על בית הגידול שלה. היא לכאורה באה רק לשתות סוף, אבל היא יוצאת משם עם שק אבקנים על הגב. האם צמחים יכולים להשפיע על בעלי חיים? בואו נראה. הנה נראה את הפסמון, שהוא בעצם בעל חיים מכרסם ממשפחת הגרבילים, שהוא ניזון ממלוח ומכל מיני צמחים נוספים ממשפחת הסילקיים, שכאשר הוא לא אוכל אותם, הוא יכול לחטוף סוכרת. ואת האינפורמציה הזאת מנצלים מדענים כדי להתמודד עם חקר מחלת הסוכרת. האם הצמח יכול להשפיע על בית הגידול עצמו? בבקשה. הנה, דוגמה נפלאה, ידיד החולות. ידיד החולות הוא בעצם צמח שברגע שהוא בא ברוח מגיעה ומסיעה חולות שיכולים לחסות אותו, אז הוא מעל התלוליות האפר, החול, שנצמדות אליו, הוא מצמיח עלים חדשים, וככה הוא שורד. ועוד יותר מזה, אם החול לא יקבור אותו אחת לכמה זמן, ואם הוא לא יהיה בדיונה שהיא אפה ונודדת ממקום למקום,
הוא יכול למות. אז תראו מה קורה. ידיד החולות למעשה מייצב את הדיונה. ברגע שהוא נמצא, כל הזמן הוא מצמיח שורשים. בזמן הזה שהוא מייצב את הדיונה, יכולים צמחים אחרים שלא יכולים להתמודד עם סכנת העקירה, להחליף אותו ולחיות בו. אז הנה צמח שמשפיע על בית הגידול. אז ראו מה זה. ישראל כל כך קטנה וכל כך מלאה בכל טוב. יש לנו יחסית לבית הגידול שלנו, יחסית לגודלה של ארץ ישראל, יש לנו מגוון גדול מאוד של ציפורים, גדול מאוד של צמחים. קחו לדוגמה, תראו את ברית המועצות. ברית המועצות היא, היא גדולה מאוד כמו סין, ויחסית מגוון הציפורים שנמצאים בה הרבה יותר קטן ביחס לישראל. הסתכלו על צפיפות מיני הצומח. הולנד, בריטניה, שאין עוררין על כך שהן הרבה יותר גדולות מישראל, מגוון הצומח שבהן גם הוא מאוד מאוד קטן יחסית לגודלן. אנחנו קוראים לכל הדבר הזה מגוון ביולוגי. מה זה מגוון ביולוגי? ומדוע הוא חשוב לנו לדורות הבאים? קודם כל נגדיר את המושג הזה. מגוון ביולוגי בעצם הוא מונח שמבטא את שונות החיים בבית גידול מסוים או בביוספירה כולה. המונח הזה מדגיש עד כמה חשובים כל היצורים החיים, כולל אלה הפחות מרשימים, כגון חרקים, פטריות, עצות וחיידקים, למערכת כולה. אני עכשיו אראה לכם סרטון קצר שמראה את המגוון הביולוגי בישראל, ואחר כך נחזור ונדבר. מיליוני ציפורים חולפות בשמינו מדי שנה במדידתן אל ארצות החום ומעשירות בעונות המעבר את המגוון הביולוגי העצום של ישראל. מה הן רואות במאופן? המגוון הביולוגי מתאר את יחידות הנוף, את מגוון המינים והשונות הגנטית שבהם, את מקומות חיותם ואת חשיבותם לקיומו של האדם. בישראל קיים מגוון ביולוגי עשיר במיוחד, בזכות מיקומה כגשר בין שלוש יבשות, ובשל ריבוי תאי שטח שונים זה מזה. במאופן דרומה מארצות הצפון, חולפות הציפורים את רכס החרמון המושלג, את רמת הגולן הבנויה סלעי בזלת ונחלי מים זקים, ואת רכסי הגליל הירוקים. החורשים וקרי העשב הם ביתם של אין ספור חרקים, צפרדי נחלים נעלמות בזינוק למים, היחמור הפרסי מהלך בין עצי החורש, שואלים מחפשים טרף, ושפע ציפורים יציבות ונודדות ממלאות את האוויר בהמולה חיננית. בדרכן יחלפו הלהקות מעל הכרמל. הרכס עטוי חורש ים תיכוני הוא גן עדן למאות מיני צמחים, שימי האביב הם שעתם היפה. זעמן שחור זוחל בין העלים, אחד מעשרות מיני נחשים שחיים בישראל. פרפרים צבעוניים מרפרפים בלי קול, וצבי ישראלי חומק בין הצללים. מערב המכאן ינחתו החסידות הנודדות למנוחה במישור החוף. כאן, בין סלעי קורקר וחולות רכים, מוצאים בית צבים, לטאות וחומתים זריזים, חיפושיות וצמחי חוף. בים התיכון קיים מגוון ביולוגי עשיר. סרטנים מתרוצצים בקו המים, דגים, מדוזות וצבי ים שוחים במים הפתוחים. גם מי שלולית החורף הם עולם ומלואו לצמחים, דוחיים, עופות מים ויצורים זעירים. הרי יהודה מסתירים בחובה מערות חשוכות ובהן מערכות חיים ייחודיות, ערוצים שזרימת מים עונתית מעשירה את המגוון בתוכה.
במתחם וסביבם, ומדרונות צליים עם שפע של בתי גידול. באפלולית המערות חיים הטלפים ממינים שונים. מהרי ירושלים מדרימה להקה אל מדבר יהודה הצחיח. כאן, בארץ של מצוקי סלע, מתקיימת מערכת חיים של צמחי מדבר, שפנים, יעלים, ציפורי מדבר ובעלי חיים קטנים הנחבאים מהשמש הקופחת. דרומה אל הנגב והערבה חולפות הציפורים מעל מרחבי מדבר שוממים למראית עין, אך שוקקי חיים. קרקל אורב לפסמון בערוץ נחל יבש. צבי הנגב חומק בין שיחי רותם, ונחשים משאירים עקבותיהם בחול הרך. בפינה הדרומית ביותר בישראל, במלאכות הירוקות בו החי ים סוף, קובעות ציפורים רבות את מאון החורף החמים שלהם. ומתחת לפני הים האדום מתקיים מגוון אינסופי של דגים, אלמוגים ויצורי ים בשלל צבעים. מהחרמון המושלג למדבר הנגב ומהבקעה הטרופית אל הכרמל הממוזג וחופי הים התיכון, המגוון הביולוגי העשיר שלנו מצוי בסכנה מתמדת. אז הנה, ראינו את הסרטון היפה הזה שמראה את המגוון הביולוגי שבישראל. אנחנו שואלים, למה כל כך חשוב לשמר את הרובד הביוטי הזה, מעבר לזה שהוא כל כך יפהפה? כי לנו, לאדם, יש מעמד כפול בטבע. אנחנו גם משתמשים בטבע ומנצלים אותו לטובתנו, אבל גם אנחנו זקוקים לו, לקיומנו, ולכן אנחנו צריכים לשמור עליו. בואו ניקח כמה דוגמאות איך האדם מפיק תועלת מהטבע. דוגמה אחת זה שהעצים פולטים חמצן. ברגע שהעצים פולטים חמצן, האדם יכול לקלוט אותם בתהליך הנשימה. דבר נוסף, זה שיש לנו צמחים, זה מוריד את הטמפרטורה בסביבה. בתהליך הנשימה שלהם הם בעצם מורידים את הטמפרטורה בסביבה, ובכך מאפשרים לנו טבע נעים לטייל בו, וטמפרטורות נוחות להסתובב בהם. שימו לב לדבר הזה. בנגב יש המון שיטפונות. על מנת ללכוד את מי הנגר של השיטפונות, האדם יצר לימנים, קבוצות עצים שנמצאים לאורך הדרך, שלוחדות את מי השיטפונות, ובכך מעשירות את שכבת מי התהום במים, וגם יוצרות לנו פינות צל מוצלות לאורך הדרך. בואו ניקח את התנשמת הטורפת הגדולה הזאת, שהיא מכונית באנגליה ינשוף האסמים. התנשמת פתרה לנו המון בעיות של שימוש בחומרי הדברה. האדם השתמש עד לפני 40 שנה, בשנות ה-60, האדם השתמש כל מה בחומרי הדברה כדי שחרקים וכל מיני מחרצמים לא יאכלו את הגידולים החקלאיים. אבל מה שקרה היה שבשלב מסוים, ברגע שלא היו מחרסמים, גם התנשמת הזאת בעצם נעלמה מהעין. אחרי שראו שבעצם חומרי הדברה הם מאוד מזיקים, כי מה שקרה שהם לא רק העלימו את העופות הדורסים, הם גם יצרו מזיקים נוספים שיכלו להתמודד עם חומרי הדברה, וגם זה מזיק לנו לאדם לאכול גידולים שיש בהם חומרי הדברה חזקים במיוחד, החליטו להשתמש בתנשמת כטורף. היא טורפת למעשה את המחרסמים, ובכך היא מחליפה את תהליך ההדברה הכימי. ואתה אומר, אז מה אם קרטתי כמה עצים, כתבתי כמה פרחים, השתמשתי בחומרי הדברה? הדברים האלה הם לא אזמה. זה גובה מאיתנו מחיר כבד. אנחנו יכולים לראות שמדינת ישראל, שעד עכשיו, שכמעט כל 70% מכמות החול שהייתה בה, בעצם נעלמה לטובת פיתוח, לטובת בניית בתים. דבר נוסף, הדייג הבלתי מבוקר, לא מאפשר להעמיד דורות של צאצאים לדגים, ולכן גם אנחנו נפגעים, שזה ענף המזון, אחד מהחשובים שלנו, וגם אי אפשר להעמיד עוד דור של בעלי חיים של דגים הלאה. גם השפחים שאנחנו מזרימים, שפחים תעשייתיים, ביתיים, שאנחנו מזרימים לתוך הנחלים, גורמים לסיכונים בריאותיים. אז מה למדנו עד עכשיו? למדנו בשיעור הזה
כי בהתחשב בממדי המצומצמים של ארץ ישראל, עולם החי והצומח בה מאוד עשיר ומאוד מפתיע בגיוונו. מגוון בתי הגידול ואזורי האקלים השונים בארצנו יחד עם מיקומה העולמי, מזמנים לנו מפגש יוצא דופן עם בעלי חיים וצמחים שלא יכול אפשר לפגוש אותם בכל מקום. בדבר האחרון, המגוון הביולוגי הזה מציב בפנינו את האחריות להכיר באושר של עולם החי והצומח, אך גם לשמור עליו בשבילנו ובשביל הדורות הבאים. בשיעור הבא נכיר את תופעת נדידת הציפורים כדוגמה לאושר הייחודי של עולם החי בארץ ישראל.